What up? Χαρακτουρίζει τα νέα Κοσμέρι Νέσσερ μέσα καλμιδί και το Λέφτε Ράβιν. Δε! אני התחפשתי לאיינשטיין. לאיינשטיין? מי זה איינשטיין? איינשטיין זה מדען מלפני בערך 60-70 שנה, אפילו יותר. כן. הוא היה פיזיקאי, מאוד מצליח, יש לו הרבה גילויים. ומה יש לך פה? מה זה? זה מין מחברת שלי, שכתוב בו נוסחה מפורסמת שלו מאוד, E שווה MC בריבוע. זה שומר שאנרגיה שווה למסת מהירות האור בריבוע. וסתם קשקושים כאן. בואו בואו נמשור, חג שמח! חג שמח! חבר'ה, תזכו במצוות! שאדוני יקדש אתכם! חג שמח, פורים, תרבינו בשמחה!